חברים. אבא סתום את הצונה, ואני לא העליתי הרבה זמן. אני אסביר למה. הבית ספר, התחלתי לחזור לבית ספר קבוע. וגם עכשיו קשה לי קצת, קשה לעלות לכם. אולי אתם לא מגדירים אותי כיוטיובר, אבל התוכן שלי פה מאוד, אני מאוד משקיע. היום אני צריך בולסטאר, כי אני באמת רוצה שתרשמו לערוץ. אני רוצה להתחיל פה לייב, ואז בלייב הזה אסביר לכם מה קרה לי. אני צריך את העזרה שלכם. צריך להגיע ל50 מנויים, ואז אני צריך לשאול לכם לייב מה קרה לי, ולמה לא יותר הרבה זמן. אולי תקשיבו לי. זה אבל... אם אתם רוצים לשחק איתי, אז... תצטרפו למועדון דון ניתאי חכריש. תצטרפו למועדון, זה יעזור לי מאוד. מאוד מביאים ותצטרפו, אני מאוד אעריך את זה. ואני אאשר אתכם, ואולי נעשה משחק יטופים. איך אפשר לדעת? אז בואו נתחיל לשחק. אני אשחק עכשיו בסיבלובי. אני אתחיל עם הרבה לא רוצה לקנות הסקין. לא יודע אם לקנות הסקין. תבואו לי בתגובות איזה סקין לקנות. אני אראה לכם שאתם הבא מלא סקינים שאני אוהב. אני לא קניתי אותם, אני חושב לקנות. תבואו לי בתגובות. אני רואה בסרטונים הקודמים שלנו שם תגובות. אתם צופים קצת. מבייש אותי, כי אני רוצה שבאמת תראו את זה. אני משקיע תוכן, לא הייתי חושבים שאני לא משקיע, אני באמת מנסה להביא כמה שיותר צופים שיראו את זה. כי בסוף אני גם רוצה להצליח. לא כמו יוטיוברים אחרים, אבל אני גם רוצה להצליח. אני גם רוצה לפתוח לייב, גם רוצה לספר לך מה קורה. אז כשזה יקרה, אני צריך שיצאו לי לעבור ותשימו לי סאב. תנו גם לייקים לכם. מאוד יעזור לי. וגם אני אעשה עוד מעט שאלות טובות. אני אעשה עוד משהו נראה לי מחר צהריים. אני אעשה שאלות טובות, אתם שאלו אותי ואני אחרי שעה יענה. או שאלות. תעלו אם תשאלו אותי. אני יודע, אולי אני לא נאמר את זה. לא משנה שמעתי. לא נורא קורה. גם לאמא אני רוצה לקנות סקין. אני רוצה לקנות לה את הסקין זהב. זה אני צריך שתתמכו לי. אני אעשה עוד מעט סרטון. יש עוד משחק קטן. וזהו. ואני מקווה שנעשה לכם סרטונים יותר ארוכים. ויותר טובים.
אני מנסה להסתפר ברמה. אם רואים כל סרטון וסרטון, תהיה באמת עד רמת החטיבה. מה היה סרטון? מה למחוק? אולי תבלו שאני לא מוחק, אבל אני מוחק מלא דברים. אני מוחק את הדברים שלא טובים או שאני לא מראה. נתן יותר עכשיו בו המון ורמות. אז אם תרשמו לערוץ בזרות אני רוצה לחדש להיות גם במאה סבים. אני לא אגלה לסבים. רק אותי את הדבר שלך. אתם לא רק חשבתם בסברים. אני באמת רוצה שתעשו, אם הייתי אומר לכם סתם, לא הייתי מעלה, הייתי קורא. הייתי יותר רביע לפחות בספני חשבים. יותר. שאני צריך להראות לכם. כל מה אתם קורא באמת אהבה. אז אני רוצה לראות שאתם רואים יותר אם תערוץ לי. אם תראו אהבה אני אמשיך לעשות סרטונים, הנה. אני לא נפסיק. ביי חברים, ואני מקווה שאני אגיע היום או מתישהו ל2 סרטונים. מקווה. ביי.